שלווקת חוגרת היא דלקת מקומית בעצב, שבאה לידי ביטוי בהופעת נגעים כואבים על אור החולה, תוך שהיא גורמת אי נוחות רבה למתמודדים עמה. על מאפייני המחלה, גורמיה ושכיחותה, בסרטון הבא. שלווקת חוגרת, או כמו שאנחנו קוראים בשפה המקצועית, הרפס סוסטר, המחלה הנגרמת על ידי וירוס של אבעבועות רוח. בעצם מדובר באותו וירוס שבתור ילדים אנחנו חולים, הווירוס נשאר רדום בגוף ולעולם הוא לא נעלם ולא מת. יום אחד הוא עלול להתעורר. הסיבות לזה שהוא מתעורר עוד פעם וגורם לאקטיבציה, להפעלה מחדש של הווירוס, אינן ידועות. אנחנו יודעים שיש כמה טריגרים, גורמים שמעוררים את זה, כמו למשל הגיל שבא ביחד עם ירידה במצב החיסוני, או ירידה במצב החיסוני בגלל תרופות או בגלל מחלות כמו סרטן או מחלות פרקים. סיבה נוספת יכולה להיות חשיפה לחום או סטרס מאוד קשה. יש סיבות אחרות, אבל עיקר העניין הוא הגיל וירידה במערכת החיסונית. המחלה מתבטאת בצורה של פריחה כמו חגורה. חגורה בדרך כלל בבית החזה או בבטן, אבל יכולה להיות לאורך הצוואר והזרוע או הרגל. למה קוראים לה שלווקת חוגרת? כי בעצם היא מופיעה כחגורה. הווירוס שנשאר רדום בעצבים, יום אחד מתעורר, הביטוי הראשון הוא הדלקת שנוצרת בעצב, שדרכו הווירוס זוחל, ואז אנחנו מרגישים, או המטופל מרגיש, בהתחלה עקצוץ, כאב, גרד, רדימות, באזור שאחרי יום-יומיים יופיעו השלפוחיות. כל התהליך לוקח בין שבוע, 10 ימים, כאשר הימים שלפני הפריחה, אנחנו קוראים להם prodromal signs, התקופה של התחלה של הדלקת, עדיין לא רואים את השלפוחית, והרבה פעמים אנשים מגיעים למיון עם כאבים בחזה, כי זה מופיע באזור של בית החזה וחושדים בהתקף לב, או כאבים במותן וחושדים בהתקף של אבנים בכליה. אחרי שמופיעה הפריחה זה כמעט בלתי אפשרי לטעות וכולנו יודעים להבחן את זה. שלווקת חוגרת מדבקת מעט מאוד, בעיקר דרך הפצעים, הרבה פחות דרך דרכי נשימה, אבל אי אפשר להגיד שהיא לא מדבקת בכלל, כך שאנשים בדיכוי חיסוני בסביבה או אנשים שלא חלו בעבר עליהם להתרחק עד שהפריחה מתייבשת. אז מה עושים כשהמחלה מופיעה? הדבר הראשון זה לנסות למנוע זיהום משני על העור, לתת נוגדי כאב. ברוב האנשים הצעירים המחלה תחלוף מעצמה, כמעט ללא סיבוכים. בנשים מבוגרים, הסיבוך העיקרי הוא סיבוך שאנחנו קוראים לו פוסט-הרפטיק נאורלגיה. מדובר בכאב שנשאר באזור איפה שהייתה הפריחה. הכאב נשאר שבועות, חודשים או שנים, אחרי שכבר כל הפריחה נעלמה. והכאב הזה בעצם מבטא דלקת כרונית על העצב שהיה מודלק בהתחלה ושדרכו הופיעה פריחה. קיים טיפול, אותו טיפול של אבעבועות רוח, תרופה אנטיווירלית ששוב דומה לאבעבועות רוח, ככל שניתן יותר מוקדם, יותר יעיל. במה יעיל הטיפול? הטיפול יעיל בצמצום משך המחלה, חומרת המחלה, אולי הדבקה של הסובבים, אבל לצערנו הטיפול אינו יעיל למניעה של מה שנקרא פוסט-הרפטיק נאורלגיה. אנחנו יודעים שאנשים שהמחלה הייתה קשה בהתחלה, יהיה להם סיכוי יותר גבוה לפוסט-הרפטיק נאורלגיה. אז האם אפשר למנוע? אז כנראה כן. קיים חיסון בארץ בשנתיים האחרונות. החיסון ניתן מעל גיל 60, מומלץ מעל גיל 60. אפשר לתת אותו מעל גיל 50. מומלץ לכל אלה שרוצים למנוע או לצמצם את הסיכון להופעה של המחלה. אז אם לסכם, אנחנו מדברים על מחלה שכיחה. כשליש מהנשים שיגיעו לגיל 80 יחלו בשלווקת חוגרת. ברוב המקרים המחלה חולפת ללא סיבוכים קשים, וסיבוכים השכיחים הם בעיקר פוסט-הרפטיק נאורלגיה, כלומר הכאב שנשאר שבועות, חודשים או שנים, בעיקר באנשים מבוגרים. Thank you.